חוף הים הוא מקום המפלט של תושבי הערים, אזור הבילוי המועדף על הישראלים. בנוסף, מהווה אזור החוף חלון ראווה ונכס תיירותי ראשון במעלה. אך מתנת הטבע הזאת בסכנה מתמדת, בשל הזיהום והכרסום. קיימים 3 מקורות עיקריים לזיהום, ואת שלושתם אפשר לבלום ולמנוע. שפכי תעשייה וביוב, דלקים ושמנים שמקורם בכלי שייט ובמסופי דלק. והמקור השלישי הוא הציבור. בתחילת שנות ה-2000 נותרו לכל אזרח במדינה 2.5 סנטימטרים של חוף בלבד. אגף ים וחופים מטפל בכל הקשור במניעת זיהום הים והחופים על ידי הסברה, פיקוח, חקירה ואכיפת החוק. הזיהום אינו גזרה משמיים, ניתן למנוע אותו. אנו חייבים לשמור בכל כוחנו על חופי הים, אוצר הטבע הנדיר שלנו.